5 שנים או 4 שנים. הם חזרו. הצלבנים מתארגנים למסע הצלב הזה מונהג על ידי ריצ'רד לברי, חבר של רובין, כן? הסרט שון קונר. הוא מארגן את זה, ואז בקרב ליד הרצליה של היום, קרב הפנות, הוא מנצח את צד החדים. צד החדים לא. הם מקימים ממלכה, עד יפה זה שכל השיטות, כן? למשל, בצד, אמרת, הוא הכל בסדר. זה קרה פה.